בוקר טוב, אנחנו נתחיל את השיעור בהלכה, סימן קופח, הדה משלים התפילה שהפסיד, דווקא בזמן תפילה, אבל בשעה שאין זמן תפילה לא. למדנו קודם שאם אדם שכח או טעה ולא התפלל, לא במזיד, בשוגג, יש לו תשלומים, זאת אומרת, שכח ולא התפלל שחרית, יכול להתפלל במנחה פעמיים, מנחה ראשונה חובה, מנחה של מנחה, והתפילה השנייה היא התשלומים של שחרית. צריך לעשות ביניהם תפילת אשרה, צריך שיהיה תחלום לפני. אז זאת אומרת, הוא לא יכול להשלים תפילת שחרית בזמן שזה לא התפילה של ההשלמה שלו. זאת אומרת, הבאה זה ההשלמה. בערבית הוא לא יכול לעשות שתיים. זה כבר למדנו את זה, זאת הלכה שנמצאת לאורך כל הנושא הזה של תשלומים. זה עניין של תשלומים, יש עניין של נדבה, שבימינו אין תפילת נדבה, כי לא יודעים לכוון, אז זה לא קיים היום. כן, אנחנו עוברים לחומש שמות. אם הוא בטעות הוא אומר פעמיים, הוא לא זוכר, הוא חושב שהוא... אז זה שוגג, גם כן. הוא צריך להגיד אבל, שאם זה תשלומים, ואם לא זה נדבה, הוא צריך להגיד אבל. בעיקרון מראש, מראש להגיד נדבה אי אפשר, אי אפשר להגיד תפילת נדבה. טוב, אנחנו נמצאים עכשיו בחומש שמות, סיימנו את חומש בראשית, נדבר קצת על המעבר בין שני החומשים, את הקשר ביניהם, ונתמקד במשה המנהיג בנקודה אחת או שתיים, כי... יש המון חומר על זה ומה שנספיק נעשה. בכל אופן, ככה, כל החומשים זה דבר השם. כל החומשים מתחילים עם דיבור. בראשית שמות ויקרא במדבר דברים מתחילים עם דיבור, תכף נראה לכם איפה זה נמצא, מכיוון שהכל זה דבר השם. אם נתחיל ככה בחומש בראשית, כתוב במסכת אבות, בעשרה מאמרות נברא העולם. מאמרות זה דיבור. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות, מי שיבדוק ימצא שיש רק תשע מאמרות, ואין עשרה מאמרות, מה מסכת אבות מתכוונת? אז אומרים שבראשית זה סוג של דיבור, בראשית זה הכל, המילה בראשית היא סוג של דיבור, ולכן זה נקרא עשרה מאמרות, ויש כמה סיבות למה המאמר, ויאמר העשירי לא מופיע. אחת התשובות שבראשית זה סוג של מאמר. שמות ואלה שמות, יסוד של כל שפה זה שמות, זה דיבור. כשאתה אומר, אני לקחתי אותו, אני זה שם, שבעצם שם תואר, שם פועל, תואר השם, הכל זה שמות, אלה שמות זה אבני הדיבור בכל שפה. אז זה סוג של דיבור, ואלה שמות סוג של דיבור. ויקרא, כמו שאתה שומעים, ויקרא, הוא קרא לו, זה סוג של דיבור, זה דיבור. במדבר, וידבר השם אל משה במדבר סיני, זה דיבור. ודברים, אלה הדברים, זה דיבור. יותר שכל חמישה חומשי תורה הם דבר השם, לכן כתוב דבר השם בזה, כל מי שעובר על מצווה אחת מדאורייתא, עשה או לא תעשה, גם דברי רבנן, דבר השם בזה, כי הכל זה דבר השם. אז לכן זה הרעיון שיש בחומשים. וכל ההתחלות של התורה הן מתחילות בדיבור, בסוגים שונים של דיבור. בכל חומש נקודת המוצא היא אחרת של דיבור. אגב, לגבי חומשים, ראוי להגיד על פי חז"ל חומש ולא חומש. כי אם זה חמישית, אז צריך להיות חומש, חומש הפקודים, כן? רובע הכן כלשהו, רובע זה רבע, אין רובע, אין חומש, אבל זה ישתרש כבר לבוא מחומש, צריך להגיד רבע, חמישה חומשים, חומשים. חמישה חומשי תורה, ולא חומשי תורה. כן. למה חומש? למה? לא, תוכנית חומש בצבא, מה? שנייה. המילה, חמישית בעברית זה חומש, ולא חומש. ולא חומש. כן. אוקיי. עכשיו ככה, אגב, בתפילת יום הכיפורים בראש השנה, הכהן הגדול אומר, הוא קורא בפרשת חומש הפקודים. כך הוא קורא, כך זה כתוב שם. עכשיו ככה, זה הדיבור אמרנו. עכשיו, מה הכיוון של הדיבור בכל אחד מהחומשים? הכיוון הוא שונה. בחומש בראשית, חומש בראשית, כן? הכיוון הוא מלמעלה למטה. בורא עולם מדבר, בורא את העולם, זה מלמעלה למטה. ברור שיש גם מלמטה למעלה, אברהם פונה אל השם בסדום. הרעיון הכללי, חומש בראשית זה משהו עליון שיורד למטה. זה הכיוון. חומש ויקרא זה מלמטה למעלה, ויקרא אל משה, ואז הוא אומר, תשמע, אתם רוצים להתחבר אליי? תקריבו קורבנות, מלמטה למעלה. אז הכיוון הוא מלמטה למעלה, זה ויקרא. במדבר הוא לא מלמעלה ולא מלמטה, הוא עולם של משברים. יש המון משברים, המון ניסיונות, המון קשיים, המון עונשים. אז זה לא קו כזה מלמטה למעלה ולא מלמעלה, איזה סוג של משהו מקווקו שהוא נתון להמון המון, בכל סיטואציה יש משהו אחר. זה סבר במדבר. דברים זה עולם דו-כיווני, זה גם למטה גם למעלה. כי בורא עולם נתן את התורה וזה משנה תורה, ותן שני משה רבנו הוא זה שמבאר את התורה. אז זה דו-כיווני מלמעלה למטה. ושאלתו של הרש"ג, ספר שמות, אז ככה, אתם יודעים שיש ספרים בתנ"ך שנקראים פעמיים, שמואל א', שמואל ב', מלכים א' ומלכים ב'.
חז"ל אומרים שגם ספר, ספר בראשית בשמות זה מין סוג של בראשית א' בראשית ב', או חלק ספר א' ספר ב'. זאת אומרת, השמות בראשית שמות זה על פי המילה הראשונה, אבל זה לא התוכן הפנימי, כן? מכיוון שויקרא לא נקרא ויקרא, בגלל המילה הראשונה, הוא נקרא, הוא נקרא תורת כהנים בחז"ל. ספר במדבר לא נקרא במדבר, הוא נקרא חומש הפקודים. ספר דברים נקרא מה? משנה תורה, לא, לא ספר דברים. גם בראשית ושמות הם לא נקראים בראשית ושמות, הם נקראים ספר ראשון וספר שני. ספר ראשון זה הגילוי האלוקי החלקי לבני האדם, תכף נראה את זה. ספר שני זה הגילוי המלא במעמד הר סיני. אז זה, זה ספר אחד שמחולק לשניים. חלק שהוא נמוך יותר, תכף נראה למה בראשית הוא נמוך יותר. ספר שמות הוא הגבוה יותר, זה הגילוי האלוקי המלא. אתה נראה, הקדוש ברוך הוא ככה, צריך לפרוט באיזשהו מקום את העולם, זה משהו נעלם. זה המלך היחיד בעולם, בורא עולם, שהוא מסתובב בעולם שהוא שלו והוא לא, והוא עלום, לא יודע איפה הוא נמצא. זה, זה האתאיסטים אומרים, אנחנו יודעים שהם לא כל הארץ כבודו, אנחנו יודעים באמונה, באמונה, אנחנו יודעים שהוא נמצא בכל מקום. אבל מי שרוצה לא להאמין, אומר, הבורא מסתתר, הוא לא נמצא, צריך לגלות אותו, אי אפשר לגלות אותו. למה יש כלים לגלות אותו? אבל בעיקרון, בורא עולם פורץ את אותו משהו חסום ומתגלה במעמד הר סיני לכל העולם. זה נמצא בחומש שמו, כן? ישנו מהלך של הסתר פנים, כן? יש, זה בספר חומש בראשית, בחומש שמות יש מהלך של גילוי פנים, בורא עולם מתגלה במעמד הר סיני. עכשיו, ברור שיש גילוי בספר בראשית, אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ושמי השם, לא נודעתי להם, גיליתי את עצמי, אבל לא בצורה מלאה, אני בעיקר מוסתר, ולכן אני אומר עכשיו, אני מגלה לכם מה שלהם לא גיליתי. אז אם היה גילוי בחומש בראשית, זה היה לבודדים. הגילוי המלא זה בחומש שמות, ואז יש את התורה, בדרך התורה גילינו את בורא עולם. כדי להבין את זה טוב יותר, ישנו מדרש אותיות של רבי עקיבא, ושם במדרש אותיות, האותיות באות ואומרות לבורא העולם, אנחנו רוצים שתפתח בנו את התורה. באות, תף, ר, ש, ק, כל האותיות, לא, בחן לא יפתח כי את מילה שמביאה מילים לא טובות, מדרש עצום שם. באה האות בית, ואמרה, אני רוצה שתפתח בי, אמר לבורא העולם, בחן אני אפתח מכיוון שאת בית זה ברכה. תכף נראה שהסימון הזה הוא לא הכרחי, זה בשביל המדרש. בית זה ברכה, זה אני אפתח בך. ככה אמרה האות בית. האות א' אמרה, רגע, אבל אני ראשונה, עמדה מבוישת. בורא העולם אמר, למד בצד? היא אומרת, אבל אני ראשונה, אני א', תפתח בי. אומר לבך, אני לא יכול לפתוח, מכיוון שהמילה, בך פותחים את המילה ארור, ולא יכול לפתוח את התורה בארור. אבל זה מצחיק, הרי באות א' יש גם אהבה, אמונה, אלוהים, אחדות. בבית יש גם דברים לא טובים, יש בושה, בלבול. אז זה לא העניין של ראשי תיבות בגימטריה, אלא הרעיון הוא כזה, בית זה שורש של ריבוי. היות זה בריאת העולם, בית זה לרבות, זה פעמיים, זה שתיים, זה יותר מאחד. לכן בראשית צריך להיפתח בבית, אבל הגילוי הוא באלף, אלף זה הדבר המרכזי, אלף זה יוד כבב כת, תבין למה, כי אלף בנויה מקו קטן כמו יוד, קו קטן כמו יוד, ובב זה 26, יוד כבב כת. זה האות אלף, אז האות אלף מעשה היא הגילוי. אז אם אתה בודק, אתה אומר איפה יש קשר לבורא עולם יותר גדול, איפה יש משהו, שורש עליון יותר גדול, בשמות ולא בבראשית. בראשית זה הסתר, בראשית זה בינתיים, אבל שמות זה הדבר המרכזי, ולכן שמות הוא הספר המרכזי, והוא השני, הוא ספר שני נקרא, כך הוא נקרא, כן? עכשיו, מה קרה בספר ראשון? 2000 שנות תוהו היו. 2000 שנות תוהו זה עולם מלא חוכמה, מלא ידיעה, מלא דעת, אבל כל עוד הוא לא מחובר לתורה, כל עוד אין גילוי אלוקי, זה נקרא תוהו. בוהו זה תורה, בוהו. בורא העולם נמצא בו, בעולם, בו. אז העולם, לפני בריאת העולם היה תוהו ובוהו. היה גם תוהו והיה גם בוהו. התורה הייתה תתקעת דורות לפני בריאת העולם. אז היה גם תוהו וגם בוהו. בספר בראשית יש תוהו. למה תוהו? אם לא יהיה את המצע האנושי, איך צריך להסתדר בעולם. לדעת מאיפה בא העולם, לא יכול להיות גילוי אלוקי. אז בראשית הוא מין ספר, זה לא היסטוריה, אסור להגיד היסטוריה, אבל זה ספר שמגלה לנו את אבות העולם, מגלה את היחסים הראשונים בין בני האדם, על המצר הזה בחומש שמות, כן? אז לכן זה העניין של 2000 שנות תורה, זה ספר שמות, מכיוון שפה יש את השורש העליון יותר, בחומש שמות, יותר מאשר חומש בראשית. כן, בבריאה יש 10 מאמרות, זה 10 הסתרים, 10 דברים שהם מוסתרים, זה 10 מסכות, בחומש שמות יש חשיפה, שכל אותם 10 על ידי גילוי התורה. אז 10 מאמרות שהם, 10 מאמרות שהם מוסתרים, הם באים לידי ביטוי ומתגלים. לכן באמת חז"ל מונים את העולם מאיפה? בחודש ניסן, כן? החודש הראשון. למה הראשון? אבל חודש תשרי הוא הראשון שנברא בו העולם. זה לא חשוב. זה חשוב, כי הוא בסיס למשהו אחר.
לכן העולם נברא בחודש הראשון, בחודש ניסן, זה התחלת העולם, זה התחלת העניין האלוקי. כן. אז זה פחות או יותר הקדמה לגבי החומשים, אבל נדבר עכשיו יותר תכנים, יותר מהויות. חומש בראשית חותם תקופה של פריחה. יוסף גילה לעולם שיש דבר טוב שנקרא עולם כלכלי שדואג אחד לשני. חומש בראשית מסתיים גם בדבר טוב. יוסף מצווה, יוסף עשה דברים, מצרים נהנית מעוצמתו הרוחנית של יוסף. חומש שמות לתקופה של עבדות, של עינוי. זה מעשה ככה. אם אני אקשר את זה, הפסוק שמתווך בין שני החומשים זה ויקום מלך חדש על מצרים שלא ידע את יוסף. עד עכשיו היה עולם מסוים של פריחה וסגסוג, מעכשיו יהיה עולם של עינוי ועבדות. כן? תכף נראה מה זה שמות, כן? אז זה הפסוק שתווך. מעשה מצרים שגילתה לעולם בחומש בראשית את הפתרון למשבר הכלכלי, אותה מצרים תגלה לעולם את העבדות ואת העינוי ואת הדיכוי, ושאדם אין לו משמעות. יש אדם אחד שיש לו משמעות, המלך. כן? אז מצרים מגלה בספר בראשית דברים מדהימים, והיא עושה את ההפך הגדול ביותר בחומש, חומש שמות. זה. התוצאה של ממלכה כזאת נמצאת בשירת הים, סוס ורוחבו רבה בים. לכל סוס יש רוכב, ולכל רוכב יש סוס. הרוכב הפוך להיות סוס, ותמיד יש פירמידה, אין שמות, ולמעלה נמצא המלך הכל יכול, זה פרעו. זה הרעיון, לזה זה מוביל. ואם זה מוביל לזה, סוס ורוחבו רבה בים. תמיד שבשיר השירים כתוב, שלמה המלך אומר, לסוסתי ברכבי פרדים יקח רעייתי, וכמו ששם הסוס והרוכב, הסוס יש עליו רוכב, והרוכב נהנה מהסוס, אבל זה זמני, כן? כי זה מתחלף. אז גם עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תהיו רוכב ואני אהיה הסוס שלכם, אני אקח אתכם על כנפי נשרים, ברגע שתעשו כמו שאני אומר. אם לא, זה יתהפך. אומרים, אם אדם ישלח לאשתו ביום הולדת ברכה, לאשתי היקרה, לסוסתי ברכבי פרעות דמיתך רעייתי. זה גירושין, זה פשוט. אז צריך לבוא לשיעור הזה ללמוד, רק אחר כך שהיא תבין מה זה. צריך להיזהר, לא לכתוב את זה ביום הולדת. אבל דבר גדול, כן? ישנם שתי דמויות שמובילות בשני החומשים. ומייצרות מנהיגים. המנהיג בחומש בראשית זה יוסף, המנהיג בחומש שמות זה משה. לשני המנהיגים האלה, בשני החומשים, יש אח בכור או אחות בכורה שמובילה את העניין. בחומש בראשית ראובן הוא הבכור לבית יעקב, הוא מייצר את יוסף. למה? כיוון שלאה אמו יולדת ארבעה בנים ועמדה מלדת, ואז הוא מביא דודאים מהשדה, ואמו בעקבות זאת מביאה את יששכר ואת זבולון, בעקבות הפריון שהיה ללאה, כך אומרים חז"ל, גם רחל הופרטה ונולד יוסף. זאת אומרת, מי שהביא. אבל מי שעשה את הצעד להבאת יוסף זה היה ראובן. ולכן אחר כך הוא מנסה להציל אותו, וזה סיפור שדיברנו עליו בפרשיות הקודמות. אז ככה, וראובן מנסה להציל את יוסף מכל השנאה והסכינים שיש בבית יעקב, והוא לא מצליח. הוא לא מצליח, יהודה עושה את זה. הוא לא מצליח מכיוון שהוא לא נוקד במילה אחווה, רק בסוף. אבל כל הזמן הילד, אני אביא אותו אליך, אין הזכרת אחווה. ראובן לא מבין שהאחווה היא הבסיס להכל. בחומש שמות יש מרים, הבת הבכורה לעמרם, שהיא בזכותה אומרת לאבא שלה, והסיפור ידוע, כן, אתה גם על הנקבות גזרת, בעקבות זה הוא עושה ליקוחים נוספים ביוכבד, ומשה בא לעולם. זאת אומרת, שני המנהיגים באים בעקבות בן בכור שמזה, והיא גם כן מצילה אותו, כמו שראובן מנסה להציל את יוסף ולא מצליח מהשנאה של האחים, מרים מצליחה להציל את משה מהסיכונים שיש ביאור, ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו, כן? עכשיו, אומרים שיש, כבר למדתי את זה המון פעמים, יש משפט, לא משפט, פסוק בירמיהו, כי עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע, כן? היות ומי שלמעשה הוציא את משה, היא הייתה בהשגחה, אבל מי שהוציא למעשה זה הייתה בתיה, כן? מבית פרעו, מאותו מקום שרצו לחסל את העם היהודי, משם יצאה הישועה ויוצאת צנונית, שמצילה את משה ומביאה אותו לחוף מבטחים, והוא גדל בבית פרעו, וכתוב במדרשים שהיה מחבק אותו, והוא היה יפה תואר, ונתן הוראה לבתיה לא להוציא אותו לרחוב, שלא יסתכלו עליו, לא, שלא ילע... והוא ידע שהוא יהודי, הוא ידע, מן העבריות ותניק לך את הילד, הוא ידע. בכל אופן, ממני יבא שמהצרה יש ישועה לעם ישראל, זה לא מצל משה, ראינו את זה בעוד מקום, כתוב בחומש בראשית, בפרשת נוח, לא, פרשת בראשית בסוף, כאילו, ואחות תובל קין נעמה. ללמך היו יובל, יבל, ותובל קין. מה היא מוזכרת פה? מי מעניינת? מי זה נעמה? אז אומרים שנעמה מתוך משפחת קין, בדיוק. משפחת קין שכולה הלכה למבול, יוצאת צנונית אחת, כמו בתיה בת פרעה, שהיא מתחתנת עם נוח, משם יוצאים שלושה בנים, ומהם בא עולם חדש.
אז יש עניין ממנה יבשע, מהצרה יש את הישועה. גם באסתר, אסתר נכנסה לכל גזרה של המן, אסתר נכנסת מבית החשברות שיוצאת ישועה דרך אסתר. זה רעיון ידוע בחזל שממנה יבשע, עצר אל יעקב ממנה יבשע. ככה, פרשת שמות, חזל אומרים ככה, כל מקום שכתוב ואלה פסלת הראשונים. אלה, אין לי פה עכשיו דוגמאות לזה, אבל אלה זה משהו חדש. זה לא, מה זה פסל? לא שם לא, לא, זה לא נכון מה שהיה קודם, אלא אני לא מדבר על מה שהיה קודם. ואלה... יש לך ראייה, אלה דברים, נו. אז יפה, שכה, בשביל זה תושב ידי. אלה הדברים שמה, שמה? זה משני תורה. נו, אז זה המשך, זה לא... לא המשך. למה לא המשך? כי זה של משה רבינו. יפה. אוקיי, וכל מה שכתוב, ואלה מוסיף על ראשונים. ואלה, אז כאן מה כתוב, ואלה שמות. כמו שעסקה, אורח חיים הקדוש אומר ככה, ואלה שהיו אלה הבאים מצרים הצדיקים כאבותיהם, שלא תחשוב שהקודמים היו צדיקים ואלה שבאים לא צדיקים, גם במצרים במשך 130 שנה, שהשבטים חלקם כבר לא היו, היו צדיקים גדולים, וכמו אברהם, צדיקים עליונים, כמו אברהם, יצחק ויעקב. למה? מעשה אבות סימן לבנים. והוא אומר עוד פירוש, הוא רוצה להגיד ש... ומוסיף על הראשונים, ואלה, הגלות התחילה כבר מתי? בחומש בראשית, איפה? ברית בין הבתרים. הרי כתוב שמי הולד יצחק תחילה הגלות. אז ואלה, הגלות ממשיכה בחומש שמות. אז זה ואלה, מוסיף על הראשונים. הגלות תחילה בחומש בראשית, ממשיכה בחומש שמות. אומנם באופן מעשי זה בחומש שמות, אבל זה נחשב חלק מהגלות. כן, זה כאילו. עכשיו, מדרש רבה אומר, הוא אומר שואלה, כמו שהשמות של השבטים בחומש בראשית מוזכרים על שם האירועים שהיו, ראובן כראה השם בעוני, כן? שמעון כשמע השם כשנואה אנוכי, יוסף ידי שם בן אחר, וכו' וכו'. אז גם בחומש שמות, זה על שם התיאור ההיסטורי שהיה שם. ראובן ראה השם בעוניים של עם ישראל, שמעון וישמע השם את צעקתם, לוי שנתחבר לקדוש ולצרתם, נתלווה אליהם, נתחבר דרך הסנה, יהודה על שם שהודו לקדוש ואמרו לו, כן, הודו לשם כנעולם חסדו, כן, הלל הגדול. אז ואלה מוסיף על ראשון, כמו ששם השמות נקראו על שם ההיסטוריה, גם כאן על שם ההיסטוריה המצרית שהייתה במצרים. עכשיו ככה, ירקות שמעוני כותב שבפרק ב' ישנם 80 שנה מתוצת, 80 שנה של משה רבנו. כתוב ויגדל הילד, ובפרק ב' הוא חוזר, ונפגש בסנה כבר בין 80. ב-80 שנה היו המון דברים שהיו עם משה, זה לא כתוב בתורה, זה נמצאים במדרשים. אבל על פי המדרשים, תכף נגיע לזה, מה היה ב-80 שנה האלה, זה משמעותי להבנת אישיותו של משה כמנהיג, זה לא פשוט. בכל אופן, ספר שמות, אני מצפה שהתורה תתייחס לשמות של בני אדם. ברור שאמרנו שהעצמים הם שמות, שם עצם הם שמות, אבל תגיד לי מי הם. אתה לא יכול לדבר על מנהיג שיוציא את עם ישראל ממצרים, מנהיג שמביא תורה לעם ישראל, ואתה לא מזכיר, אין שם של אף אחד במשפחה שלו, הכל עלום, הכל לא ידוע. אז זה עניין שצריך להבין אותו. כתוב ככה, התורה לא מתייחסת לשמות בפועל, בוא נאמר, בפועל, עד פרק ו', פרשות וערה, שם מוזכרים השמות ומאיפה באו משה ואהרון. וידבר השם משה ואהרון וצווים בבני ישראל ואל פרעו, אלה רשבת אבותם, ראובן, לא נעים להתחיל בשבט לוי, כי זאת המטרה, המטרה זה משה ואהרון, אבל מתחילים עם ראובן ועם שמעון, ומגיעים לאלה שמות בני לוי, והסדר עד שמשה ואהרון נולדו, אבל לפני זה 5 פרקים לא מוזכר מאיפה בא המנהיג, והשאלה היא למה, אתה לא יכול לדבר על מנהיג, ולא להגיד לי מאיפה הוא בא, מאיפה הוא צמח. אז ככה, באמרם, וילך איש מבית לוי, לא כתוב מה שמו, כתוב לוי, תכף נראה למה, רק לוי מוזכר, רק לוי, ומשה עוד מעט יותר מאוחר אבל. לוי, ויקח את בת לוי, מי זאת? לא כתוב, אני יודעים מי זאת, חזל אומרים לנו מי, אבל זה לא כתוב. הלאה, ותלד בן, איך קוראים לו? רק אחרי 3 חודשים מוצאים אותו, שומעים את הקול שלו, ותקרא את שמו משה. אבל איך קראו לו בבית 3 חודשים, אף אחד לא יודע. מה? יש לו 10 שמות, כן. אחד מהם זה אבי גדור. אביגדור. לא אביגדור, אביגדור. אביגדור, גדור, גדור, גדור ב... כן, יפה. הלאה, ותתפנו שלו. הנה השמות שלו, חבר, יקותיאל, ירד, זנוח, אבי סוחו, שמעיה בנתנאל, לוי, טוביה, אביגדור, אלה השמות שיש, ויש פה מקורות מאיפה זה בא. 3, ותתצב אחותו מרחוק, איך קוראים לה? לא כתוב, מוסתר. ותרד בת פרעו, איך קוראים לה? פרעו כן מוזכר, כי הוא הבושל בכל, הוא היחיד שמוזכר לאורך כל הדרך, אבל בת פרעו היא נסיכה, איך קוראים לה? לא, זה לא כתוב. הלאה, מוצאים עוד, והנה נער בוכה, מי זה? אומרים, זה משה שקולו כנב, זה לא כתוב.
יש אומרים, ילקוט שמונה אומר, מה פתאום, זה לא משה. אהרון בכה. אהרון בכה כי לוקחים תח שלו הקטע בשלושה חודשים, הרי מה משה בוכה, הוא לא יודע מה קורה איתו. אבל זה אהרון, זה כתוב והנה נער. אז מי שאומר שזה משה אומר שקולו היה כמו נער, קולו כנער. מי שאומר שזה אהרון, זה הכי מתאים. אהרון היה שם עם מרים, הוא היה בן שלוש, אין יותר גדולה יותר ממנו, והוא בכה שלוקחים תח שלו הקטע. הלאה, שש, ותלך העלמה ותקרא את המלט. זה לא אומר שזה אחותו, קודם אחותו מרחוק, עכשיו העלמה, אולי זה מי שאחד בכלל. אבל אני זאת אחותו, גם כן אין שם העלמה, היא כבר לא אחות, היא נעלמת, היא לא קיימת, מבחינת שם. ותיקח האישה, ותקרא את אם הילד, ותיקח האישה, יכול להיות שהאימא שלך מישהי, תאילנדית, שתביא אותו. אז האישה אולי זה מישהי אחרת, לא כתוב אם זאת האימא או לא האימא, אם זאת האימא, משמע, לא כתוב. כן? אחרי שלושה חודשים, סוף סוף התורה מציינת שם משה, ותקרא את שמו משה. מי קרא לו משה? אומרים, יוכבת קרא לו, בת פרעה קרא לו משה, ויוכבת אמרה כי מן המים השיתיהו. משה זה שם של עבודה זרה מצרית. משה זה בן, במצרית זה בן. ואומרת, האמא, את יודעת מה זה מתאים? כי מן המים השיתיהו. כי אם זה היה שם בעברית, אתה צריך להגיד לו משוי, לא משה. אז משה כי זה שם שזה בן במצרית, וכי מן המים השיתיהו. הלאה. משה גדל, יוצא אליך, והיה איש מצרי, מקשר. מצרי, אל תגיד לי איך קוראים, לא משנה, אבל איש עברי. תגיד את השם שלו, מי זה? אוקיי, אנחנו אומרים, דתן ואבירם. אין שם. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עברים מצרים. לא כתוב על שמה קורה שלהם. גם זה גדול מוסתת. מה? הלאה, ויקום מלך חדש על מצרים, מה שם המלך? מה שם המלך? אולי פרעה, אולי מישהו אחר, אבל אין שם. כן? אשר לא ידע את יוסף. והפעם האחרונה, והיום מלך מצרים למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה, ושם השני נתפעה, אומרים, זה לא שמות שלהם בכלל. זה כינויים. למה? חזל, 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 בתורה לא כתוב שזה מרים ויבא. אני אומר על התורה עכשיו. אבל שם אומר, הפסוק אומר, שם האחת פועה. אני ממשיך. אם זה מרים ובזה, לא מוזכר השמות שלהם. אמא ובת של משה, אמא של משה ואחות של משה. לא, לא כתוב. אבל יש דעה שאומרת שזה מרים, ראשי אומר. כן, לא, בסדר, אני מדבר פשוטו של מקרה. נכון, יש שמות, אבל זה לא השמות שאנחנו מצפים לשמוע. מרים ויוכבת. בסדר. אוקיי, בסדר. כי יש מחלוקת, אבל רבנן אומר שבכלל זה לא מרים ויוכבת. המילדות זה מילדות מצריות, תכף נגיע לזה. אז השאלה חוזרת ומתחזקת, איך ייתכן שמנהיג של עם ישראל בא לעולם ולא יודעים כלום על המשפחה, מהדודים, מהקרובים, מאיפה הוא צמח, שום דבר, הכל הכל חסוי והכל לא ידוע. יודעים שהוא נסיך מצרים, שהוא גדל במצרים, זה מה ש... אז יש פה עניין גדול מאוד להבין את זה, ואני רוצה את זה קצת לעבוד על זה קצת. ככה, מרים נולדה כשהשעבוד התחיל. הרי הם היו 130 שנה במצרים, והתחילו 86 של שעבוד בפועל. עד 86, זאת אומרת שש שנים עד שמשה נולד, נכון? הוא היה בן 80. אז שש שנים נולדה מרים, נולד גם אהרון. אז כשהתחיל השעבוד, קראו לה מרים על שם החיים הקשים והמרים שהיו שם. לאהרון קראו אהרון על שם כל הבן הילוד, ועמרם גרש את אשתו, וכולם גרשו את אשותיהם, ואז יש אי הריון, אין הריון. אהרון אין הריון. כך אומר המדרש, מדרש הרד"ל, רבי דוד לוריא אומר את זה. אז הוא נקרא אהרון על שם אי הריון. אז ככה, היו כמה שלבים, שלב ראשון מרים נולדה, שלב שני אהרון נולד, שלב שלישי ויצב לכל עמו לאמור כל הבן הילוד הירות זכרו וכל הבת תחיום. מסכת סוטה כתוב שהיו שלוש גזרות, בהתחלה אם בן הוא והמיתן אותו ואם בתי וחיה, שלב שני כל הבן הילוד היורה, לא רק אם בן או בת אלא כל הבן היורה תשלחו, לא להרוג אותו בחדר לידה, קחו אותו לשם ליורה שלו, ולבסוף גם על עמו גזר. ויאמר אל עמו כל הבן, גם העם, כי הוא לא ידע אם המושיע יבוא ממצריה או מיהודיה. הוא ידע הכל, ידע מתי הוא יוולד, ידע שהוא קשור למים, ידוע, החרטומים ידעו הכל, רק לא ידעו מאיפה הוא בא, מצריה או יהודיה. זאת אומרת, משהו בנדל השתבש שם, משהו בזה לא הסתדר להם, וזה בורא עולם העלים מהם את אותו פרט קטן מאיזה מוצא. ולכן כולם, גם המצרים צריכים לזרוק את הילדים שלהם לאור. ולכן כתוב, יש מדרש, כתוב באיוב, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. אז ככה, פירוש אחד לפי זה ארבע גלויות, לא שקעתי מבבל, לא שלבתי מבבל, לא שקעתי ממדי, לא נחתי מיוון ויבוא רוגז מאדום. דבר אחר, לא שלבתי מגזרה ראשונה שגזר פרעה עליי, לא שקעתי מגזרה שנייה, אם בנו ועמיתן אותו, ולא נחתי מגזרה שלישית להשלך אותם ליאור. זה העניין. אז גם העלמו הוא גזר כי הוא לא ידע מאיפה העסק הזה בא, ולכן הוא עשה את מה שהוא עשה. כן, מה החשיבות ההיסטורית?
כן, של יוסף בכל התמונה הזאת. אמרנו שיוסף מקשר. יוסף הוא זה שהוא הקו שמראה איפה נגמר בראשית, איפה מתחיל שמות, כן? אומרים ככה, שהיו שתי דמויות שהתוצאות שלהם היו שונות. אמרנו ראובן ומרים, דיברנו על זה, זה נכשל, הוא נכשל והיא לא נכשלה, כן? ולכן אנחנו צריכים לראות את הדברים בעין קצת אחרת. דיברתי על זה, הנה כאן, כן, הנה. אז ככה, משה גדל בבית פרעו, ולמה הוא גדל בבית פרעו 18 שנה? יש סיבה למה. אבן עזרא אומר, ומחשבות השם עמקו, מי יוכל לעמוד בסודו ולא לתקנו עלילות? רק הוא יודע למה יוסף, למה משה צריך להיוולד בבית פרעו. הרי הוא יכול להיוולד מעם ישראל, להחביא אותו, הרי הרבה תינוקות לא מתו, לא תפסו אותם. אז גם הוא יכול להיות הכל מוסתר, לא היה כל הסיפור הזה של תיבה ושל אולי יהרגו אותו. למה זה צריך להיות בצורה הזאת? אולי ככה אומר בן עזר, סיבב השם הזה שיגדל משה בבית המלכות, להיות נפשו על מדרגה העליונה בדרך הלימוד והרגילות, ולא תהיה שפלה ורגילה להיות בבית עבדים. הוא צריך לגדול בבית שיש לו הרגשות חשיבות עצמית, רק ככה יכול להיות מנהיג. אדם שבא ממקום נמוך לא יכול להיות מנהיג, קשה לו להיות מנהיג. אדם שמכיר את העסק, מכיר את השרביט ואת בגדי המלוכה ואת העושר ואת הפינוק, יכול להיות מנהיג. ולכן, כן, ולא תהיה שפלה ורגילה להיות בבית עבדים. ועוד דבר, כאילו היה גדל בן אחיו ויכירו מנעוריו, לא היו רעים מפניו, כי חשבו כאחד מהם. אתם יודעים, אומרים, אין נביא בעירו. כל הכבוד, הוא יוצא בתוך הלבנים, שבט לוי לא עבד. אז הוא לא היה עובד, כמו כל שבט לוי, אבל הוא היה שם, משתתף איתם, רואה אותם. אז זה לא בדיוק, שבא מישהו בבית פרעו, משהו נסיך מצרים, והוא בא לגאול אותם, אומרים שהוא היה לפני 62 שנה במצרים, זה משהו אחר. התייחסתי אחרת, זה ראייה אחרת, זה העניין. ודבר נוסף, אם הוא היה גדל עם עם ישראל, כתוב, יוסף אומר פקוד יפקוד. אתם יודעים מה הסימן? יש קוד. מי שיבוא ויגיד לך פקוד יפקוד, הוא המושיע. אז אם משה היה גדל עם עם ישראל, כל אחד יכול להגיד, אנחנו מכירים את הקוד הזה. אבל זה שגדל בבית פרעו ולא ראה את אחד בכלל, ויודע שיש קוד כזה, זה אלוקי. זה כראה מישהו שבאמת, זה מה שיוסף מתכוון. אז פקוד יפקוד, כשהוא בא אחרי 80 שנה, או 62 שנה, ואומר פקוד יפקוד, והוא לא היה בתוך עם ישראל, מבינים שהוא הגואל וצריך להאמין לו. זה הסימן. זה הסימן. עכשיו ככה. רבי צדוק מלובלין אומר שהיציאה של עם ישראל ממצרים כמו היציאה של משה מתוך היאור. הרי מי הציל אותו? בתיה. בתיה זה כאילו שהיא הוציאה אותו מתוך רחמה. הוא נקרא בנה גם. הוא נקרא בנה כי היא גידלה אותו. כאילו שהיא ילדה אותו. לכן כתוב, אין לי פה את המקור, שבאשתו היהודיה אשר ילדה לו את משה. לא את משה כתוב שם שם אחר. אחד מהשמות. למה? כי כאילו ילדה אותו. היא להוציא מישהו מתוך רחם. אז גם עם ישראל אותו דבר, לקחת לו גוי מקרב גוי. עם ישראל היה בתוך ארץ מצרים, בתוך ארץ גושן, והיציאה משם הייתה כמו שהכניסה הייתה ארץ מצרים בארץ גושן, הם נכנסו לתוך הקרביים של מצרים, היציאה צריכה להיות לתוך הקרביים, לקחת לו גוי מקרב גוי, כן. משה רבנו גואל של ישראל הוא גם כן בחינת גוי מקרב גוי, כמו נגאל שיוצא, כמו תינוק שיוצא מאימו. זה בדיוק ההקשר. עכשיו צריך לענות על השאלה למה השמות, למה השמות מוסתרים? למה משה רבינו גדל בתוך מקום שאף אחד לא יודע איך קוראים לו? אז ככה, אברהם אבינו כתוב, נקבע שהוא יהיה אבי העולם. הוא אב המון גויים, כן? לכן כתוב, אלה תודה לשמיים בארץ, בברעם, באברהם ברעם. משה רבינו כבר בבריאת העולם נקבע שיהיה דבר כזה שנקרא משה. והשם המצרי הוא שם שמוביל, מכיוון שבתורה זה רמוז, זה כבר דעה שנייה. זה לא שהיא קראה לו משה על שם בן, אלא בתורה כבר רמוז, אופן זה רמוז, זה לא זה, בשגם הוא בשר, והיו ימה 120 שנה, בשביל זה אני משאיר את העולם, בשגם, אמרנו זה משה, כן. אז השם שלו כבר נמצא מבריאת העולם, וזה שם שהוא קבוע. הוא נותן לתורה, הוא צריך להיוולד משבט לוי, מכיוון שלוי הם השבט של תומך ואורך לאיש חסידך. אז אם המנהיג כבר נקבע מראש, והשבט לוי הוא השבט שקיבל את הברכה, תומך ואורך לאיש חסידך, הם הצד של הקדושה, משם צריך להיות המנהיג. ושם גם יוצאים הלוויים, הכהנים, כן? אז אם ככה, הוא צריך לצאת. אם הוא צריך לצאת, אז איך אנחנו מבינים את העניין הזה שמשה רבנו לא מוזכר כל מה שאמרנו, כל השמות? אני פשוט מאוד, מכיוון שלא יכול להיות שבגואל ישראל יהיה פגם. מה זה פגם? היחיד שמוזכר זה לוי. ואיך איש מבית לוי, לוי זה שבט, זה אחד השבטים, הוא מוזכר. עד שנגלה את זה בפרק ו'. אבל הוא מוזכר, ומשה בסוף מוזכר, הוא השני שמוזכר. אף אחד לא מוזכר. זה אומר ככה, שלא חשוב לנו, חשוב, אבל בינתיים לא חשוב לנו מי המשפחה של משה רבנו. מי המשפחה של המנהיג? חשוב לנו להגיע למנהיג נקי.
למה נגיד? מכיוון שמי שעשה את כל הצרות ליוסף זה היה לוי. לוי אמר לכו ונהרגו ונשלחו באחד הבורות, לוי אמר, ונראה מה יהיו חלומות, לוי הוא זה שהתחיל את הכל. אם לוי התחיל את הכל, לא, אי אפשר להבין את, ה, את הנכד, את הנין, את הצעצה שיושב את עם ישראל, מכיוון שצריך לנקות את ה, במרכאות, את החטא, את הפשע, את הדבר החמור שלוי עשה. איך עושים את זה? מעבירים את לוי, את משה, מסכת שדומה ומזכירה את מה שיוסף עבר. אז לכן ככה, דע לך, אין שמות כי זה לא חשוב עכשיו. חשוב עכשיו להביא מנהיג לב. כשיהיה מנהיג כבר, הוא יעבור את הכל, יהיה בן 80, ויעבור את כל המסלול, עכשיו אני ככה מאיפה הוא בא. בינתיים זה לא חשוב. אחותו לא מוזכרת, אף אחד לא מוזכר, זה העניין. אז ככה, אם משה רבנו היה נולד לדוגמה בשבט בנימין, לא הייתה בעיה בכלל. אז לא צריך להסתיר כלום, בנימין לא היה בכלל במכירה, הוא היה בסדר, כן? הוא נולד משבט לוי, הוא חייב להיות משבט לוי, משום שבט אחר לא. ולכן יש את העניין של ההסתרה. איך מנקים את משה מהעניין הזה של מעשה לוי? כן? איך מנקים אותו? כתוב ככה, משה רבנו עבר תהליך שעבר יוסף, ואז שהוא מזכך את עצמו, הוא ראה להיות מנהיג. אמרנו גם אצל ראובן, אתם זוכרים, אי אפשר להגיד שראובן חטא בבילה, כי בילה זה אשת אביו, נכון? ולא יכול להיות שבכניסה לארץ ישראל בהר עיבל, מול הר עיבל, כתוב ששבט ראובן אלה שיגידו, ארור שוכב עם אשת אביו. הוא לא יכול להגיד ארור שוכב עם אשת אביו, אם הוא עצמו שוכב עם אשת אביו. אתה לא תיתן תפקיד כזה חשוב למשפחת ראובן, שיגידו דבר שאבא שלהם עשה את הטעות הזאת. גם כאן, אי אפשר להגיד הרי על משה רבנו, שהוא יהיה מנהיג אם לא ננקה את העניין הזה של לוי, של הסבא רבא שלו. ולכן ככה, הזיכוך הזה עובר דרך יוסף. לכן יוסף הוא הציר בין בראשית לבין שמות. ואשר לא ידע את יוסף, יוסף היה, יוסף צריך לנקות את לוי ממה שקרה עם יוסף. אז זה האמצע. אז ככה, כתוב שיוסף נותק מאבא שלו בגיל 17, וישב בכלא 10 שנים. משה גם כן נותק מאחיו בגיל 18 בערך, כן? או בגיל שנתיים, היה בבית פרעו, כן? נותק וישב בהמשך בכלא 10 שנים, בקוש. יתרו, שם אותו בכלא 10 שנים. כך אומר מדרש רבה. לוי, כן? לוי לקח את בן הזקונים של יעקב אבינו. יתרו זה כבר אחרי שהוא חזר מקוש. במהלך 80 שנה, מה? לא, יתרו בהתחלה. יכול להיות. יכול להיות, זה לא משמעותי מכיוון שאני מדבר על כלא. הוא היה בבור, כמו שיוסף היה בבור, זו עבר את זה. הוא ברח מאחיו, משה, כמו שיוסף, אחיו גרמו לו לברוח, זרקו אותו. לא ברח, מכרו אותו. מי? יוסף. נכון. הוא לא ברח. הוא התנתק מהאחים, בעקבות צינת האחים. בעקבות צינת האחים. משה מתנתק מהאחים, מהמשפחה, בעקבות מה? גלתורים. אכן נודע הדבר, הבנתי למה לא מגיע להם להיגאל, גם כן, בעקבות הלא טוב שיש באחים, הוא נזרק מהבית במרכאות, נזרק, כן? יוסף נמכר לישמעאלים, ואחר כך למדיינים, ואחר כך למצרים. זה יוסף, משה נמסר למצרים, אחר כך למדיינים, ואחר כך לישמעאלים, כן? כך כתוב, זה כוש, זה ישמעאלים, זה כוש. אז פה כתוב מדיינים, ואחר כך ישמעאלים, זה הסדר. הלאה, יוסף יוצא מתוך הכלא והופך להיות מלך במצרים. משה יוצא מהכלא והופך להיות מלך בכוש. ולכן יתרו באמת היה לפני, לא כוש. אני יודע את עם לועז, אני לא יודע. יש עוד, מעם לועז הוא אחד, יש עוד כמה. הלאה, יוסף מתחתן עם בת כהן, בת פוטיפר הכהן און. ומשה מתחתן גם כן עם בת כהן מדיין. הוא היה כהן מדיין. אגב, הוא לימד את משה המון המון דברים בעניינים של מנהיגות. הוא ישב איתו ולימד אותו, כן? ויוסף נולדים שני ילדים, והוא קורא להם על שם הצרות שיש לו. מנשה כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי, וגם ואפרים כי אפרים לי בארץ עוני. אותו דבר משה, נולדים שני בנים, נקראים על שם הצרות, גרשום, גר הייתי בארץ נחוליה כמו נשני אלוהים בארץ עוני, ואליעזר אלוהי אבי היה בעזרי, אחד טוב ואחד על הצרות. אותו דבר, שני בנים. נשאר עוד דבר אחד, שמעון ולוי רצו להרוג את יוסף, בסוף מכרו אותו. כן, אמר יוסף, תשמע לעם ישראל, תשמעו, אני עכשיו רוצה שתעשו משהו כזה. היות ואני הייתי אמור למות והשם הציל אותי, אתם תדאגו להוציא אותי ממצרים את עצמותיי ולקבור אותי בשכם. מי שיעשה את זה, זה לא כתוב, מדרש אומר, מי שיעשה את זה, זה משה כדי לנקות מה שלוי רצה לעשות. לוי רצה להרוג, אז עכשיו משה מצאצא של לוי ידאג שאני בעצמותיי אגיע לשכם. היות ומשם זרקו את האחווה בשכם, נסעו מזה, זרקו את האחווה בשכם והגיעו לדותן. אז אתה משה, ולכן כתוב שמשה רבנו היה אחראי למצוא את ארונו של משה, של יוסף.
כדי שהוא לא ישן שלושה ושלושה לילות, חיפש והיפש, כי הציווי היה אתה צריך לחפר על מה שלבי עשה. ואחרי שכל זה מתנקה, יש לנו מנהיג שניקה, הרי חזרה בתשובה היא גדולה, זה דבר גדול, גם דוד המלך כתוב, לך לבחרך חטאתי והרה בעיניך עשיתי וחזרתי בתשובה. אז אם משה מצאצא של לוי מנקה את כל השולחן והכל נקי, עכשיו הוא יכול להיות מנהיג, אם לא אי אפשר. ולכן אין שמות, ולכן הכל חסוי והכל נעלם והכל לא ידוע. למה? ואחר גם בפרק ו' אלה תולדות משה ואהרון וכו' וכו'. יש את הגילוי, אחרי 80 שנה, אחרי שהכל נגמר. זה העניין של האסתר. עכשיו לגבי המדרש שמדבר על משה בבית פרעו, כתוב שהנה הפסוק, אמרתי לכם להגמרה בסכת מגילה אומרת ככה, משה הוא הבן של בתיה. כתוב ואלה בני בתיה בת פרעור ויהושע דסיכין בשם רבי לוי אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לבתיה בת פרעור, משה לא היה בנך וקראת אותו בנך, כן? כן? אף את לא ביתי ואני קורא אותך ביתי, שנאמר ואלה בני בתיה, בתיה, בת השם, אשר לקח מרד, זה כלב. אז כן, כן, בתיה. אז כלב שחתן עם בתיה, אחר כך שחתן עם מרים, נולדה לו חור, נולד לו חור, זה הבן. רבי אבא בר כהנא אומר, אחד אומר שמרד זה כלב, כי הוא מרד בעצת המרגלים ולא קיבל בדעתם, וזו מרדה בעצת אביה. ואמר לזה, ויחד בזכותה היה מה שהיה. זה העניין. אז משה רבנו נקרא כך, כי בתיה קראה לו. בתיה קראה לו בני, משה זה בן במצרית, קראה לו בני, ולכן מגיע לה שתקבל את כל העניין של שמו של משה, הוא השם שניתן לידי בתיה. משה, השם המצרי נשאר עד הסוף. שום שם מהשמות היפים שהיו לא מוזכרים, רק משה. למה? כי בורא עולם אהב את זה ואמר. עכשיו, אותה בתיה עשתה מעשה של אמונה גדול מאוד, שאנחנו לא מבינים אותו. כתוב שהיא הושיטה את היד, אבל הוא היה בשם באמצע היאור, איך היא הגיעה לשם? אז אמונה גדולה הייתה לה. היא אמרה כאן, אני, כתוב שהיא טבלה לגירות. יש המון דעות שהיא טבלה, הלכה לטבול לגירותה. יש אומרים שהלכה לטבול מגילולי אביה, אומרים מה זה קשור? ואם לא הייתה טובת מגילולי אביה, אז מה? היא צריכה לטבול, כי יהודיה צריכה לטבול. אומרים לא, בזה שהיא טבלה ביאור שהוא האלוהים של האבא, או האבא אומר, אני יצרתי אותו, שם היא תובלת ועומדת, משם יוצאת יהדות. זה לא נכון. ולכן היא טבלה שם והיא עשתה את מה שהיא עשתה. אז השם היא ניתן על ידי בתיה, ואתם הוא קבע את השם הזה כשם קבוע. למה? מכיוון שבתיה היא זאת שגילתה לעולם. עכשיו הייתה עוד בתיה אחת בתקופת שלמה, מלך מצרים. זאת בתיה אחרת, בתיה של שלמה שהייתה רשעה שאין כדוגמתה. זאת בתיה של פרעו שהייתה צדקת שהיא כדוגמתה, כן? איפה ראינו שבתיה הייתה מאוד מצאה? אומרים חז"ל, ויאמינו בהשם משה עבדו בקריאת ים סוף, ויריס הייתה הגדולת, מה הם ראו? אשר עשה השם במצרים, כתוב ניסים ואותות מופתים בזרוע נטויה, למה יד? כתוב זרוע נטויה, מה זה יד? אומרים ראו, מכירים את הסיפור עם היד שהשתרבבה, הרי מה את שולחת יד של 60 סנטימטר למרחק של קילומטר? את לא תגיעי. אומרים שהיא אמרה כאן, אני אעשה את מה שאני יכולה, כמו דיברנו עם הרב על השתדלות, צריך להשתדל, כן? אז אמונה, היא השתדל, היא שלחה את היד. בורא עולם אמר, אם כבר שלחת את היד, ראשי אומר שנתארכה אמתה אמות הרבה, ותשלח את אמתה ותקחהו. זה עניין של אמונה. אמונה צריך להבין, לומדים את זה מגויה, כן? שגדלה בבית פרעה, בבית הכי מאוס שיכול להיות, הכי, מבחינת מוסר והשקפת עולם. אז לשלוח את היד, לנסות, זה לא יעבוד, אבל ניסית, צריך לנסות, זה העניין. לתת את כל הקרדיט לבורא עולם, תן לי את האפשרות שאני אולי אעשה את זה. אמונה זה דבר שהוא תלוי באדם עצמו מול בורא עולם. יכול להיות שאתה לא רואה מי אתה הצלה, אבל דחש שאמונה זה דבר שיכול להביא אותך להמון דברים. כתוב ברמב"ם, והיה אמונת עתיך חוסן. האמונה זה דבר גדול. בתיה לימדה אותנו את העניין הזה, לכן משה נקרא על שמה. בתיה, משה זה השם שהיא נתנה לו, והוא לעד לעולמי העולמים, משה. חוץ מהמדרש שאומר שמשה זה מהתורה. זהו, ברוכים תהיו, שבת שלום.